אוקיי, אנחנו מתחילים. שלום לכם, אתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. חוק השוויון בנטל הוציא את החרדים לרחובות. האורח בתוכנית היום אינו מסתיר את התנגדותו לגיוסם בכוח של תלמידי ישיבות, ודאי וודאי לסנקציות הפליליות. למפלגת יש עתיד בראשות יאיר לפיד, שיחד עם אביו כיכב בתוכנית פופוליטיקה, הוא קורא דיקטטורה. והוא מקווה שמתישהו, שיהיה לו זמן, אולי הוא יחזור להיות מורה, אולי יהיה מורה בישיבה. שלום לחבר הכנסת הרב ישראל אייכלר, מיהדות התורה. שלום לצופים. מה שלומך? ברוך השם, שורדים. מה זאת אומרת שורדים? עד כדי ככה מצב קשה? כשמישהו אומר שורדים זה מצב קשה? כן, אני בא עכשיו מישיבה בוועדת הפנים, ואמרתי להם, תזכרו מה שקורה בקייב, תזכרו מה שקורה בסוריה ובמצרים, אל תחשבו שהדמוקרטיה הישראלית היא דבר מובן מאליו. אם נהרוס את הדמוקרטיה ואת הבחירות החופשיות, ונעשה דלגיטימציה של ציבורים, הדרך לא רחוקה. לא רחוקה. הקורבנות הראשונים של המצב של אי הציבות זה היה אנחנו. אבל גם ינקוביץ' היה צריך לברוח מהארמון שלו. הדמוקרטיה הישראלית... אתה צופה שמשהו כזה יכול לקרות גם בישראל? אני לא צופה, אני מזהיר וחושש שלא נחשוב שישראל מוגנת מדבר כזה. החברה הישראלית היא היום חברה מרוסקת, משוסעת, מסיתים אותה מכל הצדדים. לא היה כדבר הזה במשך 65 שנה. כן, אבל אולי בגלל שאנחנו מתנהלים בעצם כמו שבטים שבטים, וכל שבט לעצמו, כולל החרדים. נכון. לכם, עליכם מוטלת... זה היופי מוטל... של הדמוקרטיה. אבל כן, אז היופי תחליט. זה היופי של הדמוקרטיה. או שזה היופי של הדמוקרטיה, כן. או שזאת הסכנה שצפויה בדמוקרטיה. לא, לא, לא. בזה שאנחנו לא מאוחדים. גברת נחמה, כשיעקב אבינו רצה שלום בית, הוא עשה 12 שבטים משני מסע הילדים שלו. ותראה מה קרה. הוא לא עשה תראה מה הם עשו, אותם שבטים ליוסף בנו. לא, אני מדבר כאשר הם יצאו ממצרים וכשהקימו עם, בוא נאמר ככה, החברה הדמוקרטית טוענת... השבטים נעשו נלך... לפני שהם עלו ממצרים. כן, כן, ודאי. החברה הדמוקרטית נבנית מהיחיד בכלל. האדם היחיד, זכויות האדם היחיד, זה יסוד ושורש הדמוקרטיה. זכותו גם להיות זכויות בשבט, אבל הוא צריך לדעת שכמו שהוא חי לפי דרכו האישית והשבטית, הוא צריך להבין שגם אחר צריך לחיות כאן. למשל, נכון. בעניין הגיוס לצבא, אני טוען שגיוס החובה בכפייה, הסנקציות הפליליות לחילונים, לא לתלמידי ישיבות, הוא סכנה גדולה בימינו. כן, אבל אתה תראה, אתה בטוח בקי בתנך ובמקורות הרבה יותר כן. ממני, אין ספק. אבל גם כן. בתקופה של דוד המלך. דוד המלך היה לוחם. נכון. ואחר כך הוא היה מלך על ישראל. נכון. כלומר, גם בתקופה של המלכים, בתקופת הזוהר, שלמה נכון. המלך ודוד המלך, שאול המלך גם, היו לוחמים. ודאי. לא רק, והמיעוט היה לומד תורה. ודאי. אתם מנסים להפוך את הפירמידה. לא, לא, לא. אנחנו עדיין, בעוונותינו הרבים, הרוב עדיין לא לומד תורה. בעוונותינו? הרוב עם ישראל לא לומד אולי תורה. אולי מישהו צריך לשמור עלינו. אז זה מה שאני אומר. החברה הישראלית, החברה העולמית היום, כן. מבינה שצבא הוא עניין ביטחוני. וזה עניין, שזה במקצוע לא פחות חשוב ממקצוע הרפואה. נכון. ולכן צריכים שם אנשים מאומנים, אנשים שיש להם מוטיבציה, אנשים שמקבלו שכר הגון. אתה רוצה... ולא כל מי שנולדה לאם עברייה חייבת לבוא לבקום ולהתפרנס מהצבא 3 שנים מבלי שהיא תתרום כלום. הגיוס הכפייה והחובה היא נטל התקציבי על הצבא עצמו, לא התקציבי. אז מה אתה בעצם אומר? בואו נקים צבא מקצועי? צבא מקצועי לחלוטין. זה הפתרון? זה הפתרון היחיד. עכשיו, אם יהיו חרדים... הפתרון החברתי, לא רק הפתרון. רגע, ואם יהיה חרדי שירצה שאם יש מסגרת בצבא שמתאימה לו, שהוא לא... עזוב, צבא מקצועי. לא, לא, מקצועי. הצבא ברצותו את המוחות הטובים, כי הרי רוב המלחמה הבאה תהיה ממוחשבת ומתוכנתת ומתוכננת. אז בוודאי ובוודאי, כמו שיש עכשיו בשחר כחול ובעוד מיני מקומות, ב-8200, בכל מיני מקומות, ברגע שהצבא ירצה אותו, הוא יעמיד לו תנאים כאלה שיאפשרו לו לבוא כחרדי ולחזור כחרדי, אין שום בעיה שיהודי חרדי ישרת בצבא. הבעיה היא, תשמעי נחמה, אני רוצה להבין גם את הצד החילוני. זה שאימא... לא, אתם לא מנסים להבין את הצד החילוני. תשמעי אותי ותראי מה אני מבין. כשאימא אומרת, למה הבן שלי צריך ללכת לצבא ואתה לא, אל תספר לי סיפורים שאתה לומד תורה, לא מעניין אותי. הבן שלי בצבא ואתה לא. לכן אני אומר, גם הבן שלה צריך שיהיה לו את אותם פריבילגיות שיש למי שלומד תורה, אם הוא רוצה ללמוד משהו אחר, ולצבא זה יקל בצורה מדהימה. אתה חושב שמדינת ישראל... על כל חייל לוחם אחד, 9 נסחבים אחריו. אתה חושב באמת שבמדינת ישראל, במצב הקיומי שהיא נמצאת, יכולה להרשות לעצמה את הלוקסוס הזה, שכל אחד יחליט אם הוא רוצה ללכת לצבא או לא? היא חייבת לעשות את זה. אבל זה לא עובד. בגלל המצב מי שלה. מי ילחם עם אויבים?
רק מי שמוכשר לזה ורוצה בזה, ולדעתי רוב העם רוצה בזה. ומוכשר רוב העם רוצה בזה? ודאי. אם הוא יקבל, לא אם יקבל 300 שקל לחודש, כמו שמנצלים היום את החיילים, כמו עובדי כפייה. אלא יתנו לו משכורת מינימום. חיילי צהל הם עובדי כפייה? היום כן, כן. היום חייל שלא מקבל רק 300 שקל, ואומרים לו לעשות בכפייה, אם הוא לא רוצה, אז הוא חייל כפייה. אני אומרת לך, אני שירתתי בצבא, 3 שנים. נו. אוקיי? אני קיבלתי מהצבא יותר ממה שהוא נתן לי. אז הנה. אני קיבלתי, אבל מהצבא. הנה לך דוגמה. אתה גם יכול. אז הנה לך דוגמה. לא ניסית. אתה מונע מעצמך את הניסיון הזה בכלל. לפני דקה אמרת לי שאם לא יהיה כפייה, לא יבואו חיילים. לא, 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 דיברנו על זה. הרגע את אומרת לי שאת רצית ואת רוצה. אני אומר לך ש80% מהמדינה רוצים. אתה אומר שמנצלים את החיילים. בזה שלא נותנים להם שכר הגון, אני, כן. זה משהו אחר. אז תפל אתה כמחוקק. שיתנו להם יותר שכר, אני נכון. אצדיע לך. ואני אוקיי? עושה את זה, אני וחבריי תומכים בכל חוק שמיטיב עם חיילים, אנחנו תומכים בידיעה שחייל ממורמר הוא לא טוב לנו, כיהודים חרדים, כי יש לו קנאה ושנאה. הוא לא טוב למדינה, הוא לא טוב לעצמו, okay. אם הוא יקבל שכר הגון, כפי שמגיע לו. אגב, לא שכל אחד יקבל רגע, כסף במדינה. אם הוא לא מתאים, המפקד יגיד לו, לך הביתה, גם הצבא בוא, ישתחרר okay. מהחובה הזאת. בוא נתחיל אחרת. אתה מאמין בדמוקרטיה, נכון? אם מאוד, אני מבינה נכון. מאוד, okay. כי אין לי ברירה, שיתון, כי אחרת אנחנו okay. לא נוכל לחיות פה. אתה מאמין שהנציגים שנבחרו פה, אותם 120 חברי כנסת, מייצגים את העם? בעוונותינו הרבים, כן. Okay. אתה מאמין שבדברים אחרים שמתקבלות החלטה, זה חלק מהדמוקרטיה. נכון. נכון. התקבלה החלטה על ידי הכנסת שחרדים ילכו לצבא. איפה פה, איפה אתה רואה את הסתירה כרגע? תסביר לי. אם תסביר לי איך זה פוגע בדמוקרטיה או איך זה לא דמוקרטי, אני אולי אנסה להסכים איתך. אני, כי אתה לא יכול חוק אחד טובה. כן וחוק אחד נכון, לא. נכון, נכון. והיות ואני רואה שממדינת ישראל הרבה הרבה חוקים לא מקיימת. יש למשל חוק, אל תגלי לאף אחד, של שירות לאומי לבנות דתיות, שכבר קיים 65 שנה, ולא מיישמים אותו. אז מה אתה מטיף לאי ציות לחוק? לא. זה מה שאתה אומר? אני מטיף שהמחוקק יהיה גם חכם, ולא רק לא צודק. ולמה כן, אני אומר אנחנו, לא צודק? עכשיו, זה סוגיה אחרת. הרבה איכלוס, זה סוגיה אחרת. גיוס אנשים במדינה דמוקרטית מודרנית ב-2014, שלא ברצונם. העם החליט. נציגי לא, העם. לא. העם. מי זה פה יושבים בכנסת? 120 חברי כנסת כן. שמייצגים את העם. העם החליט. לימדונו מורי הדמוקרטיה שהדמוקרטיה מורכבת משני חלקים, שלטון הרוב וזכויות המיעוט וזכויות האדם היחיד. זאת, אתה כבר הולך למקום אחר ברגע בכלל. ברגע שאתה כופה על אדם, בניגוד למצפונו, אני רוצה שחייל למשל שמאלני, שלא מוכן לשרת באיזשהו מקום, לא יתחפו עליו, אלא אם כן יגידו לאדוני, בצבא אתה לא יכול להיות. אתה יכול להיות מחוץ לצבא, זה כן. צבא חייב להיות היררכי, בתוך הצבא אין דמוקרטיה. יפה. אבל מי שלא רוצה, שיוכל לצאת. אין דבר כזה. אפילו בנות למשל, תדעת שרק בצפון קוריאה יש גיוס חובה לבנות, את ודאי לא יודעת ורוב האזרחים לא יודעים, מדינה יחידה חוץ מישראל שמחייבים בת ללכת לצבא בחובה, זה בצפון קוריאה. נו, אז פה אנחנו במצב יותר טוב. לא קופים על הבנות ללכת לצבא. מי שמצהירה על דתיות, או למשל, אבל שוב, בוא ניקח את הבנות החרדיות. מראש הוציאו אותם מהחוק. מראש הן לא צריכות להתגייס. אני אומרת למה? כולם. נכון. ואת צודקת. ברור שאני צודקת. ואני אומר כולם לא. אני לא מבינה איך אתה, בתור דמוקרט, בתור יהודי, אתה מרשה לעצמך? שמישהו אחר יילחם בשבילך. זה מה שאני אומר. שמישהו אחר ילך לצבא ויעשה את העבודה הזאת. זה בדיוק. ואתה גם רוצים שאחרים יעבדו וישלמו מיסים, ואתם תקבלו קצבאות, ואתם תקבלו... זה הנושא האחר. זה אותו דבר. לא, לא, כי בנושא ההוא אני לוחמני מאוד. בנושא הצבא, הסברתי את עצמי ברור, אני נגד זה שאני רוצה שוויון בנטל, שאף חילוני שלא רוצה, לא יהיה חייב ללכת ולא יהיה סנקציות פליליות נגדו. הצבא יכול להעדיף ולתת הטבות למי שכן מתגייס, וזה בסדר. אבל אם יש סנקציות פליליות גם על חילונים שלא הולכים לצבא, אסור שיהיה, זה אנטי דמוקרטי, אנטי אנושי והורס. לא, ודאי, היום זה אנרכיה. אבל, תראה, היום שיש מאות אלפי חיילים, אם יתנו לאנשים את הזכות, שהצבא לא רוצה אותם. הוא לא צריך אותם, והוא לא יודע מה לעשות איתם, זה יוצר אנרכיה, זה פוגע במשק, זה עולה לצבא מיליארדים. אנחנו... עכשיו לעניין העבודה, גבר דבק, זה הדבר כן. הכי מקומם אותי להגיד שחרדים לא... נחמה, אני גם עונה... בסדר, כן, אוקיי. גברת נחמה, איך שאת רוצה. בלי גברת, נחמה, לא, אנחנו זה, פה אצלנו, באווירה ידידותית. אצלנו הביטוי גברת זה עוד כבוד. תודה לא רבה. בדיוק, כמו שאומרים, הרב. אוקיי. אני אומר שבעניין העבודה... זה עלילת דמים במובן הכספי של המילה שעוד לא הייתה כמוה. מה זאת אומרת? הציבור החרדי הוא כמעט מיליון נפש שמתפרנס רובו ככולו מהמגזר הפרטי.
משלם מיסים ומממן את המגזר הציבורי, שזה 700 אלף מפרנסים ומתפרנסים, מכספו. אחרי שהם לא עושים צבא, ובמשך הרבה זמן... צבא סיימנו. לא, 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 אבל זה... אנחנו לא פחות מאזרחים ערביים. אתה עושה הקלות. לא עושה שום הקלות. אתה עושה קצת הקלות. לא, לא. להגיד שהחרדים לא עובדים, זאת עלילת דמים במובן הכספי של המילה. אנחנו עובדים, משלמים מיסים כבדים, אין שום חוק שבעולם שמשחרר יהודי חרדי, והפקחים וכפקידי מס הכנסה לא מרחמים. למה היא לא מתרוממת? למה היא לא מתרוממת? למה הם הכי עניים במדינה, או בין האוכלוסיות העניות? למה בני ברק היא העיר הענייה ביותר במדינה? שתי סיבות. א', בגלל שהמדינה מייקרת את יוקר המחיה מדיור ועד קוטג' במיסים כבדים, בדירה למשל 50% מיסי מדינה, מנהל מקרקעי ישראל מספסר עם הקרקעות, מייקר את הדירות שאף זוג צעיר לא יכול לעלות. אבל למה זה לא קורה בחברה חילונית, שגם הבעל וגם האישה עובדים? הם עובדים, הם פקידי ממשלה, הם עובדים מהכסף שלי. כולם פקידי ממשלה? אני פקידת ממשלה? אני לא יודע. לא, אני לא. את עצמאית. אני לא, אני עובדת בידיעות אחרונות, אני עובדת בערוץ הכנסת. אז זהו, אז את מפרנסת מאות פקידים? לא, אני מפרנסת כמה תלמידי ישיבות שלא עובדים. זה מה שאני עושה עם המסים שלי. 200,000 סטודנטים, את מפרנסת? גם הבת שלי סטודנט אני מפרנסת אותה. נכון. ולמה את אומרת רק בני ישיבות שמקבלים 250 שקל בין ישיבה, וכשסטודנט עולה למדינה, אגב, הסטודנט לא מקבל את זה, הפרופסור לא מקבל את זה. אבל הסטודנט משלם שכר לימוד. אבל הפרופסור שלו מקבל 50,000 שקל בחודש, מהכסף שלי. תלמד אתה כמוהו, כמו הפרופסור, אז אתה תקבל. אני לומד כמוהו, והרב שלי לומד יותר ממנו. הרב הראשי לישראל מקבל יותר מפרופסור. לא, אבל הרבנים... רב קהילה מקבל יותר ממרצה בכיר. קודם כל, רוב הרבנים, 99% מהרבנים לא מקבלים פרופסור. אותם המדינה. את מדברת לה על רב ראשי אחד? שניים, סליחה. רבני ערים לא מקבלים כסף? כמה הם? רבני מועצות מקומיות לא... לא, מה זה משנה? כמה פרופסורים יש? כמה סטודנטים שיש? כך מרצים ופרופסורים יש להם? אבל מרצה אחד מלמד כיתה גדולה, כמו שרב ישיבה מרצה מלמד כיתה גדולה. נו, אבל רב ישיבה מקבל $1,000 לחודש, $2,000 לחודש, ומרצה מקבל 10,000. לי אין את הנתונים המדויקים, לך אין את הנתונים המדויקים. שוק העבודה, אוקיי, אז בוא. זה דבר אחד. דבר שני, לא נותנים לנו להיכנס למקומות עבודה, לא רק במגזר הפרטי, במגזר הציבורי. עשו תנאים של תוארים אקדמיים שלא מכירים בתוארים תורניים. אם זו לא היה מדינה יהודית, אין לי טענה. אבל הרב אייקלר... המדינה היהודית שלא תכיר בתוארים תורניים... כן, אבל הרב אייקלר, אם מגיע מישהו שרוצה לנהל איזה משהו, חרדי, גמר ישיבה, והוא לא יודע את לימודי הליבה, אם זה מתמטיקה, או אנגלית, או כימיה לצורך העניין, או ספרות, אז למה שיקבלו אותו? אז הוא יודע לימודי קודש שיש לי... והפקיד האחר יודע את זה? יש לי כבוד, כן. כן? סביר להניח? בואי נבחן. גמר, הלך לאוניברסיטה, הוציא תואר. אני מוכן להיבחן עם כל מי שלמד את כל הליבה, גם בספרות, תשמע. גם בהיסטוריה, גם חוץ מכדורגל וסרטים. בוא אני אגיד לך. הוא לא ינצח אותי בשום דבר. כן, כי אתה אולי לא רוצה לא להשתמש במילה אוף מוזר בחברה החרדית. לא, חס וחלילה, אני אומר חס וחלילה, חס ושלום. אבל אני אומרת, אתה באיזשהו מקום גם התחככת הרבה יותר עם החברה החילונית, אם זה בתוכנית פופוליטיקה, אם זה בכתיבה שלך בעיתונות, אם זה וואופה שלך, בתוכנית רדיו שלך, כלומר, יש לך התחככות במדיומים אחרים שלחלק גדול מהחברה החרדית אין אותה. אז יש לך אולי איזה כמה נקודות שאתה יכול בהחלט להתווכח איתי על דברים אחרים. יכול להיות שאנחנו יכולים לנהל את השיחה הזאת באנגלית, למשל. אני לא יודעת, אולי, אני לא מנסה. אבל אני אומרת, האם אתם בעצם, בכך שאתם כל כך מתעקשים לא להיות חלק ממשי מהחברה הישראלית, אתם בעצם... נידונתם, או אתם דנים את עצמכם לחיים מאוד בעייתיים. נכון. נכון? אתה מסכים איתי. זה מה שאמרו, כל אומות העולם היו אומרים ליהודים. בכל מקום שהם ישבו, בואו תהיו חלק מאיתנו. למשל, בכל העיירה, בכל עיר היו 30% יהודים ו-70% נוצרים. ואמרו, בואו לכנסייה שלנו, בואו לבתי הספר שלנו, בתי כברות נפרדים. היהודים תמיד שמרו על יהדותם על ידי ההיפרדות. החברה הישראלית, היהודית, התפצלה על ידי ההשכלה והציונות שהוציאו, זה לא שאנחנו יצאנו, הוציאו את הילדים שלהם מתוך המסורת היהודית אל החברה התרבות המערבית. זכותם, אני לא יכול להכחיש את זכותם. שוב. אבל לבוא ולומר שאנחנו ששומרים כבר אלפי שנים על אותה מסורת ורוצים להמשיך אותה, שאנחנו אשמים במדינת היהודים,
אתם לא אשמים במדינת היהודים, אבל רק אם אנחנו מדברים על היסטוריה, אז גם בגולה, מיעוטם היו תלמידי חכמים, שרוב הקהילה עבדה ופרנסה את עצמה, רוב הקהילה לא ישבו כל היום ולמדו תורה, היו מיעוט, היו אותם תלמידי חכמים, שהיה ייחוס מאוד גדול להתחתן איתם, ובדרך כלל את אותו תלמיד חכם אני, חיתנו עם הבת של גביר העיירה, שלא למד תורה, הוא היה שומר מצוות, שומר תורה ומצוות, אבל הוא לא היה תלמיד חכם בישיבה. אבל בוא... זה קורה היום גם, כל מה שאמרת קורה היום, רק אתם לא יודעים מזה. לא, רק היום יש המון תלמידי ישיבות יושבים. מעט מאוד. פחות ממה שהיית רוצה. מעט מאוד. תגיד לי, היית רוצה שתהיה פה מדינת הלכה? אני אמרתי פעם, אני עוד לא מסתדר עם מדינה יהודית, את רוצה מדינה חרדית, תעשי לי טובה. למה? אולי בסופו של דבר היה... כשיבוא משיח צדקנו. כשיבוא משיח צדקנו. כמה לארץ זה היה את השם, כולם יהיו חכמים, כולם נבונים, אז אולי נוכל לנהל מדינה. בינתיים, אפילו מדינה יהודית עוד לא הצליחה. תכף נחזור לכל העניין הזה. אני רוצה רגע, אני רוצה לשאול אותך. אתה נולדת לתוך החרדיות, נכון? לתוך העולם החרדי. הייתה לך לרגע איזשהו היסוס, פעם, מתישהו, שאמרת, למה אני פה, אולי כדאי לנסות דברים אחרים? כל יום ויום אדם צריך להתבונן ולשאול את עצמו, כשאומר מודה אני לפניך המלך חי וקיים, הוא צריך לשאול את עצמו מה הוא עושה בעולם הזה, אולי בכלל לא צריך לחיות. טוב, אבל זה מודה לאל על זה שהחזיר בנשמתי, זה משהו אחר. בוודאי. אבל השאלה, הוא לא מודה לו על זה שהוא תלמיד חכם, הוא מודה לו על זה שהוא חי בבוקר, נכון, שהוא קם בבוקר. נכון, שהוא פותח עיניים ושעומד נכון. על הרגליים, זה לא דברים פשוטים. לא דברים, זה דברים בכלל לא ואז טריוויאליים. ואז כשהוא מתבונן, הוא מסתכל על ההתנתקות מבורא עולם, כדי האסון הכי גדול שיכול לקרות לבן אדם. אבל למה? תראה, אני יהודיה מאוד מאמינה, אני לא מקיים את תרי"ג מצוות. אשראי. זה עושה אותי פחות יהודיה ממך? אני אשאלת ברצינות עכשיו. יש לך בעיה, כי התורה קובעת שיהודי לא יכול להיות פחות יהודי, ישראל אף בשחטה ישראל הוא, ומי שנולד להם יהודי, אפילו אם הוא יתנצר, הוא גם יישאר יהודי, להבדיל, לא אצלך. אבל יש שז'אן מרינוס דז'אן... לא, אני שואלת אם אני יהודיה פחות טובה ממך. איך את יכולה לדעת? אני חושבת שלא. אני לא חושבת שאתה יהודי יותר טוב ממני, בגלל שגם הבקיאות שלך המדהימה בכתבי הקודש. זה לא אני קובע ולא את ספר התורה כתובים דברים ברורים מאוד. מה הוא אומר, והגית בו יומם ולילה? לא, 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 לא. למשל, זכור את יום השבת לקדשו. אוקיי. בוודאי. ויש הלכה ויש... וכל אחד יכול לבחון את עצמו לפי הקודקס החוקי, כמו שחוק המדינה. אדם יעבור על חוקי המדינה ויגיד, תגיד לי, אני ישראלי פחות טוב בגלל שאני עובר על חוקי מס הכנסה? תגיד לי את. זה פשוט עניין שלא אני קובע ולא את. מעולם לא עבר בך הרהור חטא? שכזה שאולי כדאי להיות חילוני, שאולי כדאי להסתכל החוצה מעבר לגדר החרדית שבה גדלת? אני כל הזמן לא רק מסתכל, אני חי את זה ומכיר את זה ויודע את זה ונדע, אני אומר, איך כתוב שם? ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים ונתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. הכל בסדר. גם אני מאמינה בזה. אחרי ההתבוננות, לא שאני לא יודע משהו. אתה יודע איך אני גאה בהיותי יהודיה? אתה יודע איך אני גאה בהיותי יהודיה? רוב היהודים כמוך אגב. ברור. רוב החילונים כמוך. ורוב מי ששומר בסופו של דבר על העניין הזה. מעט מאוד אתאיסטים יש פה במדינה. נכון מאוד. מישהו פעם אמר לי, נדמה לי שבח וייס, שאין 8% בישראל אתאיסטים. אני חושבת שהרבה פחות. הנה את רואה. כשאפילו, אתה יודע, עושים תמיד תסקרים לפני יום כיפור, ורואים ש70-80%, אגב, לצערי הרב, המספר הולך ופוחת כל הזמן, אבל עדיין, רוב כמעט מוחלט, צמים ביום כיפור, מכבדים את יום הכיפורים. אני תמיד רואה, אני גרה בעיר החטאים תל אביב, כמו שאתם ודאי קוראים לה, במדינת תל אביב, ואיזה שקט יורד על המדינה ביום הכיפורים. תענוג. תענוג. אוי, זה מראה כמה יהודים היו יכולים להיות שומרי תורה ומצוות אילולי. מה זה אילולי? רק נתנו להם את הזדמנות. הנה עובדה שיום כיפור יוצרים אווירה, הרדיו והטלוויזיה מודיעים שישראל פורסת מפה לבנה. פעם בשנה, חשבון נפש, חשוב. איזה יופי. כל יום. פעם בשבוע. פעם בשבוע. כן, איזה יופי, שבת. את יודעת, אני שומע עם אנשים חילונים ויש לי, איך אומרים האלה, יש לי חברים. יש לך חברים, כן. לי יש גם כמה חברים. בדיוק, להתנתק מהוואטסאפ, מהפלאפון. אני מדבר על דברים גשמיים ביותר, מהטלפונים לא יאומן. אנחנו חיים עולם אחר לגמרי. במוצאי שבת אנחנו פותחים את כל הזוועות עולם. אני צריך לשמוע במוצאי שבת שיאנקוביץ' ברח מקייב. זה שאתה בכלל שומע על הדברים האלה, זה גם, אתה צריך רק ללמוד תורה לפי התיאוריה שלכם. אגב, זה רק מלמד שם שהמדינה שאיננה דמוקרטית ומדכאת אנשים, בסופו של דבר צריך כל שליט כזה להכין לעצמו מסוק בצד. תגיד לי, נחזור רגע לחוק השוויון בנטל. אנחנו אוהבים לקרוא לזה שוויון בנטל, כי באמת החילונים חושבים שאתם לא לוקחים חלק בנטל. אמרו להם ככה. שכולנו, כן.
בנימין נתניהו הוא זה שבגד בכם? אני לא יודע את המילה בגד, כי היום נדמה לי שמאז רצח רבין צריך להיזהר מאוד מביטויים כאלה. אבל ברור לא, ש... לא, אין פה דין רודף, זה רק... בדיוק, ברור שבנימין נתניהו הוא השם מספר אחת בכל האסונות והחברתיים, ובכל הקושי החיים שיש במדינת ישראל. גם בכלכלה, הוא אבי הקפיטליזם האכזרי, הוא אבי העליונות, זה... המדינה תל אביבית. זה הוא, אותו בנימין נתניהו. אותו בנימין נתניהו שהחרדים שרו לו לבנימין אמר, כן. ידיד השם, אני אף פעם לא שרתי לו את זה. למה? כי חשבתי כבר אז ששימון פרס יותר טוב. מותר להגיד את זה היום? מותר? חשבתי כבר אז ששימון פרס עדיף. זה היה ב-96. כן. Okay. חשבתי ששימון פרס עדיף, כי שימון פרס מייצג באמת את הציונות השלטת, והוא יכול להיות גם נדיב, וגם לעומת זאת בימין נתניהו, בגלל שהוא כאילו משלנו, והוא לא היה אף פעם משלנו, רק צרות היה לנו מאז ועד. סליחה, נדמה לי שבבחירות שהוא התמודד מול ציפי לבני, למרות שלה היו 28 חברי כנסת ולא היו רק 26 או 27, אתם הלכתם איתו ואמרתם, רק בנימין נתניהו יכול, אני לא זוכרת את הסלוגן שהיה, אבל אני כן זוכרת שאתם נתתם לו בממשלה והצטרפתם, זה אותו בנימין נתניהו. כן, אבל ציפי לבני לא היה לה את השכל שיש לבנימין נתניהו והשיח שלה היה... רק בגלל שהיא הייתה אישה? מה פתאום? אני שואלת. מה פתאום? אני רק שואלת. מה פתאום? גולדה מאיר, אתה אישה? הלכתם איתה אז? מה? היינו באופוזיציה, כי אז אוקיי. לא היינו ב... הנה, לא בגלל שהיא אישה. היא הנותנת. כן, לא, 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 לא בגלל שאתה אישה. כי אז אגודת ישראל 20 שנה הייתה באופוזיציה בגלל שאלת מי הוא יהודי. אגב, שהיום מתברר כמה זה היה קריטי שמדינת ישראל היום כבר מוצפת במאות אלפי לא יהודים. אז נתניהו הוא זה? לבני, אם הייתה מדברת ומשוחחת, ומתייחסת. היא לא רצתה לבוא לחרדים, היא אמרה, אני לא אלך לרבנים. אז אם היא לא רצה ללך לרבנים, אז יש לה 6 מנדטים מ-28. סך הכל. כלומר, קיבלה את העונש שלה. זה דין הדמוקרטיה. זה עונש דמוקרטי, כן. אוקיי. ויעשה עוול כפול, א', שהיא לא הסכימה ללכת לרבנים, וב', שהמליכה לנו את נתניהו. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך דבר אחר. אני רואה, לאורך מאז שהתקבל חוק השוויון בנטל, א', ראשי המפלגה שלך, אם, אני לא יודעת אם זה כאילו, אני מסתכנת פה, גפני, כל האחרים, לא מדברים, לא מתראיינים, אריה דרי, מישס, לא מתראיינים, ודבר נוסף, אתם לא תוקפים את יאיר לפיד, אתם תוקפים את בנימין נתניהו, כי אתם חושבים שתיתנו נקודות ליאיר לפיד אם תתקפו אותו? לא, זאת האסטרטגיה שלכם? לא, כי יאיר לפיד הוא אויב שלנו. ומאויב אנחנו לא מצפים שום דבר. אז למה לא לתקוף אויב? אני לא תוקף את אבו מאזן. אויב תוקפים כדי להרוג אותו. אני לא תוקף את אבו מאזן. אה. אני לא תוקף את אבו מאזן. אבו מאזן אויב שלך? מה? אבו מאזן אויב שלך? הוא לא ברסיה? לא שלי, של כל עם ישראל. אוקיי, נחזור ליאיר לפיד. יאיר לפיד אויב, אוקיי. הוא אויב שעולה על הגל הגזעני, האנטי חרדי, בנבחי הנפש השפלים ביותר שיש בכל אדם. עשו את זה לפניו מנהיגים בכל מדינות העולם. זה לשון הרע, מה שאתה אומר. לשון הרע? לא. כתוב, לשון הרע זה דבר שאדם עושה בסתר. אתה אומר את זה בפומבי. שמישהו עושה בפומבי. לא, שהוא עושה בפומבי עבירה. למשל, מי שעומד ומלסתם את הבריות ברחוב, או גנב, בעל חנות מקולת שגונב ילדים, צריך להגיד לאנשים, אל תקנו אצלו. כן. ולכן מי שקנה את הבלוף הזה של יש עתיד, קנה אצל מישהו שהתייצב כאויב. Okay. אני ציפיתי ממנו שכשהוא יהיה שר האוצר, הוא ירצה להראות שהוא יכול להיות ממלכתי. הוא דואג עשה... לציבור שלו, כמו שאתה דואג לציבור שלך. אם אני הייתי שר אוצר ומפסיק את התקציבים לקיבוצים ולמושבים ולמי שלא שייך אליי, הייתי שורד יום אחד בפוליטיקה? מעולם לא היה שר וממשלה שאומרת בפירוש, אני דואגת לאנשים שלי נגדכם. אוקיי, אתה... לא היה כדבר הזה. את אבא שלו חיבבת, היית ביחד בתוכנית פוליטיקה. קודם כל, אבא שלו היה לו יותר שכל ממנו, זה ברור לי. אוקיי. היה איש חכם גם משכיל יותר ממנו. אגב, אני ויאיר לפיד, יש לנו מכנה משותף. אין לשניכם תעודת בגרות. אין לשנינו תעודת בגרות, ושנינו לא נוכל להתקבל בשום משרה ממשלתית, חוץ מיות שרים. כן, אבל הוא נהיה שר בדיוק. בדיוק. אז הדבר השני, יכול להיות שהוא יכול לחזור בתשובה. אני לא רוצה שהוא יהיה חרדי. שלא יהיה אנטי-יהודי, אנטי-חרדי, שלא ינהל מפלגה, שננהלת מלחמה במדינת היהודים נגד היהדות. אבל גם בישיבה שיהיה עם הרב אוירבך ועם הרב שטיינמן ועם הרב שלום של שס, וחברי הכנסת של שס, וזה זה ממש היסטורי. הפגישה הזאת היא ממש היסטורית, שכולכם שם אשכנזים וספרדים. המטרה היא בנימין נתניהו, נכון? אני צודקת? כי אם בנימין נתניהו היה אדם ישר, אני לא מדבר על חרדי, ולא היה רוצה שמדינת ישראל תתפקע ותתבקע
לשני עמים זרים ועוינים, הוא היה בא ואומר ללפיד, בסדר. לא בסדר. לא, את אומרת שזה שני עמים, אבל זה עדיין לא שני עמים אויבים. נכון. הוא מוביל לכך. ואם הוא היה צריך להגיד ללפיד, אין דבר כזה, אתה לא יכול, אתה יכול ללכת איתי, בבקשה, אתה לא רוצה תפרוש. הוא לא רצה שהוא יפרוש, כי הוא מסתתר מאחוריו. יש לבנימין נתניהו שני קמאות. אחת נקראת איראן. זה קמאה מצוינת, ולכן יש לו שישה... לא. אוקיי. ואחד יאיר לפיד. הוא מסתתר מאחוריו עם כל הגזירות. זה לא אני, זה יאיר לפיד. איראן ויאיר לפיד מצילים את נתניהו. בבחירות הבאות, בנימין עומד בנימין נתניהו נבחר, נאמר, והוא צריך אתכם לקואליציה. מה יהיה? אני יודע תמיד מה היה, הרבה, קצת על מה שקורה, כלום על מה שיהיה. בכל דבר אני אומר את זה. אני חושב שכל האנשים שאומרים, אנחנו נעשה ונעשה, אל יתהלל חוגר כמפתח. איך אומרים באנגלית? You want shot, shot, don't talk? כן. אני לא... If you want to shoot, shoot, don't talk. בדיוק. ההפגנת המיליון שאתה מתכנן לעוד שבוע, שבועיים, זה הכרחי? למה זה יובל? להיבדלות גדולה יותר? זה הכרחי במצב שנוצר כדי לומר למדינת ישראל החילונית. דעו לכם שהבאתם אותנו לסף שלא נוכל לעבור אותו. עם חלילה וחלילה. ילד יהודי לא יוכל להתחנך על פי מסורת אבות כפי שהיינו בכל הדורות, לא נוכל לשרוד כאן. שורה תחתונה, החרדים לא יגיעו לבקום כשיעבור החוק? אני מקווה שהבקום... או שאתם חוששים מאוד ממה שקורה, גם המכללות החרדיות שפורחות, וזה יפה, זה נהדר, גם יותר ויותר חרדים שכן הולכים לנחל החרדי, לשחר כחול ולאופק ירוק, או לכל היחידות המיוחדות הנהדרות האלה, כן? ותורמים כל כך הרבה למדינה. אולי מזה אתם חוששים? ההפך. אני אומר, אם מדינת ישראל הייתה הולכת... אז תפתחו את זה. אם מדינת ישראל הייתה רוצה להיות מדינת כל אזרחיה היהודים לפחות, אם לא כל אזרחיה בכלל, אז היא הייתה פותחת, למשל, בוגי אילון, ואני חושש כן. שאני מזיק לו עכשיו, הוא רוצה חרדים בצבא. הוא מקים להם מסגרות, וכל המסגרות מתמלאות. כן. כולם צריכים לדעת שחוק טל קשה נו, בגלל שמדינת ישראל לא כזה? רצתה. אז מה אתם פוחדים מהחוק הזה? לא, עכשיו יש כזה. פה כפייה. אתם רוצים בלי כפייה. בלי תגיד כפייה. תגיד לי, מה, אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה אתה אומר על נפתלי בנט? כיפה סרוגה, שומר תורה ומצוות, למד בישיבה, הוא חלק, הוא לא, אבל אחרים בתוך הבית היהודי, הם בוגרי ישיבות, אפילו עמדו בראש ישיבות. מה הם? הם יהודים שסרחו? אני כואב מאוד את הבוחרים של הבית היהודי. הם יודעים ולמדו מההתנתקות, שמי שפוגע בתורה, יש אלוקים בשמיים, יש איזה צדק היסטורי, ההתנתקות הייתה תוצאה חד משמעית של מתן יד לממשלת שרון שינוי לעקור את היהדות, וההתנתקות הבאה... זה בגללם. זה בגלל האנשים האלה. מבית היהודי? שהשותפים שלהם, אותו לפיד, אותו נתניהו, הם יעקרו אותם מבתיהם באכזריות. ואני כואב כבר עכשיו עליהם, כי אני לא רוצה שיעקרו אותם. אני לא מאלה שאומרים נקמה, שיוציאו אותם מחברון ושיוציאו אותם, לא. הם יהודים אהובים, חלוצים, ואני מאוד מעריך אותם. אבל זה שהם נתנו יד לפושעים, שעושים פשעי מלחמה תרבותיים, ואני אומר מילים קשות מאוד, ואני אומר את זה בכוונה, כי אני חושב שאני חייב לבטא את מה שיהודי חרדי מרגיש. אז התאכזבת מנפתלי בנט, אני מניחה. לא ממנו, מהבוחרים שלו. ממנו אותו אני לא הכרתי אף פעם. אגב, הילד שקד החילונית, כן. אמרתי לרב דרוקמן, תמיד אמרתי שהציונות הדתית היא הקו המחבר בין החילונים לדתיים. היום הילד שקד החילונית היא הקו היחיד שעדיין מחבר בין החרדים לציונות הדתית. אז אותה, היא בסדר. אני לא אומר שהיא בסדר, בסופו של דבר היא חברה יחד עם אופר שלח בגזרה הזאת. כן, אבל היא נמנעה בהצבעה על הסנקציות הפליליות, אבל בסוף כופפו לה את היד. בדיוק. פוליטיקה. מי שכופף לה את היד זה ביבי נתניהו, ואת יודעת למה. כי נתניהו לא רצה שבנט ואיילת יזכו באיזשהו קרדיט שהם עשו, הביאו איזה חוק תשמע, טוב. תשמע, הולך להיות מעניין, אין ספק. אבל אני מודה לך, תרשה לי להיפרד מהצופים, ואז אני גם אפרד ממך. תודה רבה שהייתם איתנו. לי היה מרתק, אני מקווה שגם לכם, אנחנו נהיה פה בשבוע באותו מקום, באותה שעה. אז, וגם אני רוצה להודות לך, אבל עוד שומעים אותנו מתחת לכותרות. בבקשה. אתה חושב שיש דרך לרפא את הפצע הזה שבין בין החרדים לבין החילונים? כן. יש? אם תיפסק ההסתה התקשורתית נגד החרדים היום...